סוף שעון הזריקות, בראון, זריקה ראשונה לשלשה, הוא מחתיק, הוא חוזר בהתקפה, ארוך לידיים של ברטימור, שתי קבוצות דיבור התקפה לא טובות, תומר גינת, זריקה ראשונה, תומר גינת, נקודות ראשון. התנהלות, התנהגות, חדר הלבשה. הנה עכשיו דייביס, יש לו ג'אמפ טוב מחצי מרחק, לא הפעם, ריבאונד אצל גריפין, נותן את זה לגדולה, מי שעושה את הנקודות הראשונות, אז... מנפורד. החדירה לסל, מנפורד מוריד את זה לגינת, חוזר למנפורד מחצי מרחק, בחוץ, חוזר אצל גריפין מעל כולם, גינת חוטף לו את זה, והורד מטביע. עוד ריבאונד התקפה. עוד שאלה, ג'יילן הורד ואריק גריפין, את מי הרגשת יותר על במגרש? ג'יילן הורד? אני טוען שאת אריק גריפין. מחפש שחקן אדום פנוי, זהו גריפין. עובד שם על הורד, ולא מצליח לא להטביע ולא להשאיר את הכדור בידיים של הקבוצה שלו. ברטימור מקפיד את זה להורד בצד השני, כך עושים זאת נכון, ג'יילן הורד. שגריפין ימשיך להתווכח עם השופט, דחפו אותו, לא דחפו אותו, יסתכל עליו, לא ירד להגנה, הוא מקבל לאה. 6-2 הפועל תל אביב, בקר בן ארזליים, לוקח את זה ביד ימין. איזה יופי, שינוי כיוון. משחק הזה גינת, עכשיו 6-14. בקר. מקבל את הורד, הורד חוטף לו את זה נהדר, והורד יוצא קדימה, והורד יסיים עם לייפ. זה היה כמעט דן. אמר מי שאמר שהוא השומר הכי טוב שיש, הכי טוב שיש. שחקן התקפה מצוין עם 6 נקודות, רק כדור יפה מאוד לגור לוי, ועוד החטאה מתחת לסל בצד של הפועל חיפה, גיא גודרס רוצה פה פסק זמן עם יהוד נקודות, וזהו מנפורד שגורם לפסק הזמן הזה של הפועל חיפה, 11-4. אתה מרגיש, אתה לא מרגיש. הוא כבר עם המספרים, הוא כבר עם הנוכחות, עושה את העבודה שלו בשקט, בצניעות. ברטימור היה שם קדימה, גם מנפורד יחד איתו. קדימה להורד, משאיר אותו לחופשי ומאושר לעוד 2, הורד כבר עם 8. מה, גיא גודס צריך לחשוב איך הוא מסק עם רידיק ועם גריפין ביחד כדי לאתגר את הפועל תל אביב ואת תומר גינת ואת הורד בצבע פעם אחת. שאלה איזה קארד, איך הוא יפה. דייביס עם חדירה יפה עד הטבעת, נקודות ראשונות של ג'ון דייביס. יש לו כמעט 17 נקודות מוצע העונה. פועל חיפה מכינה עוד מעט עוד חילוף איתה עם מושקוביץ. אמור לעלות כאן מנפורד לגינה ראו בראון תוקף שמאלה עכשיו הורד רוצה גם שלשה מקבל גם שלשה 11 נקודות לג'יילן הורד בהילוך ראשון אני חושב שהוא ביקש להתחלף הוא חזר מתקופה ארוכה שלא שיחק רדיק לוקח את הורד הרכבז בקלות את הנקודות שלה השיגה חיפה ככה בתוך הצבע. לא אופייני, לא מתאים לג'יילן הורד, לא מתאים. חייב לתת הגנה יותר טובה, רגל על הקו, לא לתת את הזה, מקסימום לעשות עבירה. שוב, הורד עם עוד 2. הצגה של איש אחד, ג'יילן הורד, 13 נקודות מתוך ה-8. הוא קורץ לו, אני הולך פנימה. אבל תראה, זה כולם מפעילים אותו, כולם מפעילים אותו. דימור. דז ווילס על הפרקט, דז ווילס זורק, דז ווילס קולע. זה אינסטנט אופנס, אין דברים כאלה. דייביס. בחדירה ביצמון, מחליף ידיים באוויר. שון, דייביס. דני פרנקו לא אוהב. מושקוביץ, שניים קופצים עליו. נותן את זה לגריפין, על ווילס, לשלשה, קולע אותה. והנה, הפועל חיפה מורידה לחמש בלבד. זה מאמן, לידו, יוזים, יוזים, לך עליו. מושקוביץ על זלמנסון, מושקוביץ מחצי מרחק, מושקוביץ עם סל שדה ראשון העונה, זו זריקה שיש לו ויש לו בצורה נהדרת לאיתה עם מושקוביץ. היתרון של הפועל תל אביב יורד ל-4 בלבד, כבר עמד על 11. הורד. הוא יפה לזלמנסון, מסתובב שם. על אריק גריפין. טוב שלא אמרתי את מה שרציתי להגיד ולא רציתי להיכנס לך לדברים. אתה חושב שאמרתי לך, תן להם הפועל חיפה גר טוב שיחליף את שמחון כדי שהם יוכלו לשחק עם הפורמט של שני הגבוהים. הנה מושקוביץ, עכשיו זה רשמי, הוא חזר. זה דבר שלא יכול להתקבל מבחינת גיא גודס. Welcome to the club, מיסטר מושקוביץ. גם זלמנסון עם עבירה שנייה. ועכשיו, הוא קצת בורח לו, גריפין משתלט עליו, רוצה אותו שוב, ובסוף מאבד אותו לברטימור. קובן בראון עם הקרוס אובר, הולך לסל, שום בעיה להפועל תל אביב להגדיל את היתרון שלה ל-10. גינת, ויש הקובן בראון. מול גריפין בחילוף, זה יוצא לגינת, יש לו עוד 4 שניות, נימה לזלמנסון, חזרה לגינת.
ריקודים של הפועל תל אביב כאן. תגיד. הפועל תל אביב רצה כבר בצד השני, זמנסון וגינת, אבל גינת לא היה מוכן לכדור הזה. עכשיו דייביס, פנימה לגריפין, זה יסיים בדנק קאפ. אריק גריפין עולה 9 נקודות. אבל יחתי 4-6 נקודות. כשיש מגע, זה מוציא אותו קצת מהאיזון. הוא לא מסיים טוב עם מגע. בני, מסיר לגינת. שוב, כל הזמן אותו דבר, ללכת שם בצד השמאלי, הצבע פנוי. כן, אבל ההשפעה שלו לפועל תל אביב, רואים את זה לאורך כל העונה. דייביס לרדי, כדור מצוין של ג'ון דייביס. נכון. אסיסט 5 כבר. מנפורד קצת פחד מהמגע, היה צריך להיות שם. שוב הפועל חיפה מורידה ל6. הנה מנפורד. עובר שם על רדיק. בסירה הזו כמעט צמחון מגיע אליה. בראון, קרוס אובר, בראון לסל, ובראון מכתיב, אלכסנדר. יש שם מורדת כדור של דייביס. חוקית, אומרים השופטים. הפועל חיפה כבר בצד השני. צמחון, דייביס בפינה. רדיק היה חופשי, דייביס לא נותן לו, מעדיף את בקר לשלשה. קולע! דייביס משחק את המשחק נכון, אתה חופשי. דקות טובות של רדיק סך הכל בצד של הפועל חיפה. מאוד מנוסה, לא עושה מה שהוא לא יודע, יכול להיות שהוא קשוח גם. אנפורד, כדור הזה הולך לסל, שום בעיה. אתה חוזר למשחק, אתה מקבל פאסטברייק מברטימו. הנה דייביס גם, גם הוא מראה פאסטברייק. ההגנות נעלמו מהמגרש. 50-49, המחצית הראשונה עוד לא הסתיימה בכלל. יש פה עוד 45 שניות לרבע הזה. וויץ עם מנפורד. מנפורד על דייביס. לא טוב, אבל אלכסנדר ראשון לריבאונד. חוזר לג'קובן בראון. שוב מנפורד. עם השלשה. הלווי ברושם. זייביר מנפורד. רדיק חוסם ומגלגל פנימה. שמחון לשלשה. והנה השלשה הראשונה של עמית שמחון. עכשיו שמאלה מול רדיק. מוריד את זה לגינת, בני חותך, בני מוריד להורד, עוד כדרור, הורד לג'קובן בראון, סוף שעון לשלשה. תרשמו, עוד שלשה, עוד אסיסט להפועל תל אביב. 8:52, מושקוביץ חוזר אצל הפועל חיפה במקומו של בגר, תולש ימינה, מוציא את זה ללוי, עוד מסירה לדייביס, זו התקפה טובה של הפועל חיפה ומסתיימת בנקודות. ג'ון דייביס, הוא כבר עם 13, גם 7 אסיסטים. אזור חיפה צריכה עצירות. כן, כן, אם נסע את זה דרך אזורי, שתתחלף לאישית. בראון. מבינים אותו ימינה. מוריד את זה לגינת. ראית, המבט שלו על אור. תומר גינת הולך בגב ההגנה, מקביל לכדור. גם ג'קובן בראון עם 7 אסיסטים. זה נחשב אסיסט, זה כאילו זה מסתדר לך עם המספרים. כן, כן, הנה יהיה עוד אסיסט גם בהתקפה הזאת. תראה את מנפורד מגינת. תקשיב, זה מתקן חיל האוויר. דייב ווילס חוזר אצל פועל תל אביב. החליף את בני, עכשיו ברטימור. ווילס עולה מהספסל, וכמו ברבע הראשון שעלה, כדור ראשון, שלשה, צ'ק. גרשון בצד השני, מחזיר. תגיד, הסלים קליטים פה, שזה... חיפה עם 6-14 מחוץ הקשת, עכשיו ברטימור שוב חותך ושוב מקבל כדור הפעם מזלמנסון. ראית איך הוא הכניס לטורבו, העביר קיק דאון קטן, נותן לו מסירת רצפה, תאום בין ברטימור, תומר גינת לזלמנסון, 10 על ה... מעל ה-10. מגר, סיידסטר, שלשה גדולה של מייק מגר. דני פרנקו לא רוצה להתקשקש פה עם הפועל חיפה בדקות הללו. שני בלט, אנחנו איתך. אנחנו במשחק, אומר רגע, איגוד השחקנים, רק צריכים שיפורים קטנים בהגנה, בעיקר על הכלייה מבחוץ. עכשיו, כמעט איבוד כדור של ג'קובן בראון, זה החוצה, ובקר, תימור, לשלשה, שם אותה. בחירת זריקות נוראית, נוראית, הפוטנציאל קיים אצלו. זלמנסון, נימה להורד, אף אחד כבר לא ייקח לו את האסיסט הזה. אולי דווקא דרך זריקות העונשין. ללוויץ', גרשון רץ שם, מקבל את זה, תוקף את ווילס, גרשון בנפילה, עוד 2 לעמית גרשון. דייביס תוקף, זה חוזר לגרשון, והורד מגיע כדי לחטוף את זה עכשיו באמת.
בארטימור, שלשב המעבר, בארטימור! ג'קובן בראון עם אסיסט עשירי, דאבל דאבל לבראון. קצר. כבר חיפה רצה, שוב גרשון פרשי במעבר, וגרשון מסרב להפתיע במשחק הזה. 16 נקודות, 4 מ-4 מחוץ לקשת, 6 מ-6 מהשדה. אז היה צריך לקבל את הכדור שנייה לפני זה. שוב, גיא גודס עם האזורית. אחרי סל אתה יכול לרדת קצת יותר בורגן, אם הם נסים לעבור לאישית, לחפש שחקנים. הורדי מסירה שנעצרת שם. יוצא החוצה לטימור, עם החדירה. מוריד לזמנסון, זה בורח לא קצת מהידיים. אם יהיו פה נקודות, אני מניח שנראה פסק מן. בגר, מחתיא את הלאה! הפתרון של הפועל תל אביב נותר על 16 והזמן הולך ועוזל. גריפין, הנה עם המגע. פעם ראשונה הוא נייר אותו כדי לנתק את המגע. פעם ראשונה. הוא על דאבל דאבל, 12 נקודות ו10 כדורים חוזרים, אריק גריפין. סוף למשחק הזה 25 נקודות. בני. זלמנסון יוצא החוצה לשלשה. סיון ראשון של זלמנסון, קצר. הורד, עוד שתיים, דרך ריבאונד התקפה. פשוט רוצים יותר, רוצים יותר. הרכות הזאת יכולה לחרפן, אני מסתכל על גיא גודס. 27 נקודות להור. אגב, השטף של הפועל תל אביב, בלי ג'קובן בראון ובארטימור. נראה עכשיו את המתפרצת, מנפורד להורד, מרחף אל הטבעת! הוא טורף נקודות, ג'יילן הורד. כל יומיים, ותראה איך הוא מגיב לדנק. בקצב שמשחקים בו עכשיו. טימור. פנימה לבני, איזה כדור. איזה כדור של בר טימור, ובני מסיים מצוין. יאללה, איזה כדור. אתה יודע, לפעמים שאתה נותן את הבקאט הזה, זה השטח פתוח. היה כל צפוף שם. איך הוא הצליח להשחיל את החוט. מבט נוסף על המסירה של טימור. שיחק יחסית אליו לא מעט נגד הפועל באר שבע, גם בדקות שהמשחק לא היה גמור. זלמנסון. אנד וואן. רצה לסיים עם דן, כן? רבינוביץ' גדל ב... 35 אסיסטים. אני לא יודע, על מה קיבלה אסיסט עכשיו בעצם הפועל לא ברור לי, אבל היא במרחק אסיסט אחד מסי המועדון. ובכך זה הסתיים. הפועל תל אביב, שני ניצחונות ב-48 שעות, אחד על הפועל באר שבע, עוד אחד על הפועל חיפה.